חי פה בפחד. מרק דגים, מרק בצל, מרק של הכתומים. ומי בסוף עושה כלים? אנחנו הפגומים. עושים כלים גדול, בדיחה ממש מוצלחת. אלפי התירוצים שבקיר כולה צלחת. אולי מחר, כבר מאוחר, אצבע יש לי כפר. פתאום ממש דחוף לך לקרוא לילד ספר. את לא צודקת, לא הכל חייב להיות מוכתב. לא נראה לי שמי ששוקלים לתת לכם כוכב. מטיחות בצק בריאות, בצק שמרים, בצק כלים. רוצות משהו חדש? דוי לשטוף ביד כלים. די לקטר, תעזרו. השתפו כפת, מה יש? השקיעה ושומעת רק תלונות, תתבייש. אני לגמרי לפרגן, תביני, אני בעד. רק מבייש, תהיה בזבוז בשטיפת כלים ביד. יעצלן, עוד הפעם אתה רוצה להפעיל מדיח? ברור, זה חוסך ים של מים, הנה הוא יוכיח. זה נכון. שימוש במדיח כלים חוסך המון מים. כ-7 ליטרים למדיח, לעומת שטיפה ידנית, המבזבזת 40 ליטר. אז עדיף להשתמש במדיח, ולתוצאות מעולות, להשתמש בפיניש. ישראל חוסכת, ואומרת פיניש לבזבוז המים.